הספרים שלנו, דברים שלמדתי היום ועוד דברים שלמדתי היום מחכים לכם עכשיו בחנויות הספרים. לכו בקנו אותם לפני שיהיה עוד סגר. זה דובון המים, או טרדיגרייד, שעליו דיברנו בפרק 4 של דברים שלמדתי היום. ומי שראה את הפרק ההוא בוודאי זוכר שמדובר ביצור מאוד, אבל מאוד מאוד קטן. אז למה אנחנו מראים לכם אותו שוב? בגלל שזה דובון המים, וזה רובוט. כן, הרובוט הזה יותר קטן מדובון המים, אבל מה שבאמת מייחד אותו הוא העובדה שהוא הולך על 4 רגליים. אחרי הכל, ליצור מעגלים מודפסים בקנה המידה הזעיר הזה זה לא דבר חדש. כיום חברות טכנולוגיה מייצרות טרנזיסטורים בגודל של 5 ננומטר. רק לשם השוואה, כל שערה על הראש שלכם היא בעובי של בערך 90,000 ננומטר. אז ליצור מחשב זעיר בגודל של כעשירית מילימטר זה לא דבר כל כך מסובך. האתגר האמיתי הוא להפוך אותו לרובוט, או למעשה לאפשר לו לנוע כדי שהוא יוכל לבצע משימות במרחב. בדרך כלל רובוטים הם מסורבלים, כוללים הרבה חלקים נעים ולא ממש ניתן למזער אותם לקנה מידה כל כך קטן. אז איך בכל זאת עובדות הרגליים הקטנטנות האלו? ובכן, בשלב הראשון לוקחים יריעת פלטינה בעובי של 7 ננומטר ומצמידים אליה יריעה של גרפן. מהיריעות האלה חותכים את הרגליים הקטנות שפועלות כאשר הן נמצאות בתוך מים. ברגע שמעבירים זרם חשמלי ביריעת הפלטינה, היא מושכת אליה חלקיקים בעלי מטען חיובי, היוצרים לחץ על צד אחד של היריעה וגורמים לה להתקפל. כעת בעזרת חיזוק של חלקים מסוימים של הרגל ניתן לשלוט בצורה שבה היא מתקפלת. אך מהיכן מגיע הזרם החשמלי? הרי לא ניתן עדיין לייצר סוללות בקנה מידה כזה. הפתרון הוא תאים פוטואלקטרים זעירים המייצרים חשמל כאשר מאירים עליהם עם קרן לייזר. קרני הלייזר מפעילות את הרגליים הקדמיות והאחוריות לסורוגין והרובוט הקטן מתחיל לצעוד. בשלב זה הרובוטים האלה עדיין לא עושים שום דבר, הם רק מדגימים את הפיתוח החכם הזה, אבל בגלל שהייצור שלהם מתבסס על אותה הטכנולוגיה של ייצור מעבדים ורכיבים אלקטרונים אחרים, ניתן להשתמש בטכנולוגיה קיימת כדי להדפיס מיליוני רובוטים כאלה בו זמנית, ואז פשוט לאסוף את כולם ביחד לתוך מזרק או פיפטה.